ברשות מוריי ורבותיי, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר גידישנו במצוותיו וציוונו על מקרא מגילה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ואם בימי אחשוורוש הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד גושבע ועשרים ומאה מדינה בימים ההם ישבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה משנת שלוש למוחו עשה משתה לכל שריו ועבדיו חיל פרס ומדי הפרטמים ושרי המדינות לפניו בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת עיקר תפארת גדולתו ימים רבים שמונים ומאת יום וממלאות הימים האלה עשה מלך לכל העם הנמצאים משושן הבירה למגדון ועד קטן משתי שבעת ימים בחצר גינת ביתן המלך הור כרפס ותכלת אחוז בחב לבוץ ברגמן על גלילי כסף ועמוד שש מיטות זהב וכסף על רצפת ועד ושש ודם וסוחרת ואשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים ואין מלכות רב כי יד המלך והשתייה קלה תנונס כי כן ייסד המלך על כל רב ביתו לרצון לעשות כרצון איש ומרצון איש ואיש גם השתייה מלכה עשתה משתי נשים ואת המלכות אשר למלך אחשוורוש ביום השביעי כתוב לב המלך ביין אמר לי מומן בסתך ארבונה בכתב אבקתר זתר וחרקס שבעת הסריסים המשרתים את בני המלך אחשוורוש להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות להראות העמים והשרים את יופיה כי טובת מראי ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים ויקצוף המלך מאוד וחמתו ברבו ויאמר המלך לחכמים יודע איתים תנכן דבר המלך לפני כל עודי דת ודין והקרוב אליו קרסנה שתר אדמת התרשיש מרס ברסנה ממוכן שבעה שרי פרס ומדי רואה בני המלך היושבים ראשונה במלכות כדעת מה לעשות במלכה בשתים על אשר לא עשית את מאמר המלך אחשוורוש ויד הסריסים ויאמר מרוכן לפני המלך והשרים לא על המלך לבדו עבדה ושתי המלכה כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש כי יצא דבר המלכה על כל הנשים לבזות בעליהם ביניהם באומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא בא והיום הזה תאמר נעשרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך וכדאי בזיון וקצף אם על המלך טוב יצא דבר מלכות מלפניו ויכתב בדתי פרס ומדי ולא יעבור אשר לא תבוא ושתי לפני המלך
אחשוורוש ומלכותה, ייתן המלך לראותה הטובה ממנה, ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל, בכל מלכותו, כי רבה היא, וכל הנשים יתנו יקר לבעליהם, למי גדול ועד קטן. ויתב הדבר בעיני המלך והשרים, ויעש המלך כי דבר ממוכן, וישלח ספרים אל כל מדינות המלך, אל מדינה ומדינה ככתבה, ולעם ועם כלשונו, להיות כל יסורר בביתו, ומדבר כלשון עמו. אחר הדברים האלה, כשוך חמת המלך, אחשוורוש זכר את ושתי, את ושתי ואת אשר עשת ואת אשר נגזר, ואת אשר נגזר עליה, ויאמרו נערי המלך משרתה, ובקישו למלך נערות בתולות טובות מראה, ויפקד המלך בגידים בכל מדינות מלכותו, ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה, אל שושן הבירה, אל בית הנשים, אל יד גסר יש המלך שומר הנשים ונתון תמרוגם, והנערה אשר תיטב בני המלך תמלוך תחת ושתי, ויטב הדבר בני המלך ויעסקל. איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שימי בן קיש, איש ימיני. איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שימי בן קיש, איש ימיני, אשר הוגלה מירושלים עם הגולה, אשר הוגלתה עם יוחנן מלך יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל, ויאמן את הדסה אי אסתר בדודו, כי אין לה אבהם, והנערה יפה תואר וטובת מראה, ומות אביה ואימא לקחה מרדכי לא לבד, ויהי שמע דבר המלך ודתו, ומקבץ נערות רבות אל שושן הבירה, אל יד הגי, אל יד הגי, באתי לקח אסתר בית המלך, אל יד הגי שומר אנשים, ותתאבנה בעיניו, ותישא חסד לפניו, ויבל את עמוקיה ואת מנותיה לתת לה, ואת שבע נערות הראויות לה מבית המלך, וישניה ואת נערותיה לטוב בית הנשים. לא הגידה אסתר את המוות מולדתה, כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד, ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה, ומהגיעתו נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש, מקץ היות לה כדת הנשים שלמסע חודש, כי כן אם אלה הוא ימי מרוקהן, שישה חודשים בשמן עמו ושישה חודשים במסמים, ובתמרוקי הנשים, ובזה הנערה בא אל המלך את כל אשר תאמר, את כל אשר תאמר היא נתנה לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך. בערב היא באה ובבוקר היא שבה אל בית הנשים שני, אל יד צסגז סריס המלך שומר הפילגשים, לא תבוא עוד אל המלך כי אם חפץ בה המלך ונקראה בשם. ובהגיע דוסטל ואת אביחיל, דוד מרדכי, אשר לקח לו לבד, לבוא
המלך לא מקשה הדבר כי אם את אשר יאמר גיא סריס המלך שומר אנשים ותהיית אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה ותלקח אסתר למלך אחשוורוש אל בית מלכותו בחודש העשירי וחודש טבת בשנת שבע שבע למלכותו ואב המלך את אסתר מכל אנשים ותישא חן וחסד לפניו מכל הבתולות וישם כתר מלכות בראשה וימליכיה תחת ושתי ויעש המלך משתה גדול לכל שרה ועמדם את משתה אסתר והנחה למדינות עשה ויתן מסת כיד המלך וביקבץ בתולות שנית ומרדכי יושב בשער המלך אין אסתר מגנת מולדתה ודמה כאשר ציווה לה מרדכי ואת מאמר מרדכי אסתר עושה כאשר הייתה באומנה איתו בימים ההם ומרדכי יושב שער המלך קצף בגדן ותרש שנסייס המלך משומרי הסף ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש ויוודע הדבר למרדכי ויגד לאסתר המלכה ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי ויבוקש הדבר וימצא ויתלו שניהם על עץ ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן ונה בדעת עד הגי וינשאו וישם את כיסו מעל כל השרים אשר איתו וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים משתחווים להמן כן ציווה לו המלך ומרדכי לא יכרה ולא ישתחווה ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי מדוע אתה עובר את מצוות המלך ויהי באומרם כי אומרם אליו יום ויום ולא שמע עליהם ויגידו להמן לראות הימדו דברי מרדכי כי יגיד להם אשר הוא יהודי כי יגיד להם אשר הוא יהודי וירמד כי אין מרדכי קורא משתחווה לו וימלא המן וימלא המן חמה ויבז בעיניו לשלוח יד למרדכי לבדו כי יגידו לו את המרדכי ויבקש המן לאן שמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש מרדכי בחודש הראשון חודש ניסן בשנת שנת 12 למלך אחשוורוש איפיל פול הוא הגורל לפני המן מיום ליום ומחודש לחודש 12 הוא חודש אדר ויאמר המן אחשוורוש ישנו עמך מפוזר ומפורד בין עמים וכל מלכותיך ודתיהם שונות מכל עם
ודתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שובל להניחם. אם על המלך טוב, ייכתב לעבדם, ועשרת אלפים גיכר כסף אשכול, על ידי עושה המלאכה להבין אל גנזי המלך. ויעשה המלך את טבעתו מעל ידו, ויתנה לאמן. ולמדת הגגית צורר היהודים, ויאמר המלך לאמן, הכסף נתון לך והעם, לעשות בו כתוב בעיניך. ויקראו ספרי המלך בחודש הראשון משלושה עשר יום בו, ויכתב ככל אשר... ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון בשלושה עשר יום בו, ויקראו ככל אשר ציווה המן. אל החשדה בני המלך ואל הפחות, אשר על מדינה ומדינה ושרי העם, ועם מדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו בשם המלך אחשוורוש, נכתם ונכתם בטבעת המלך. ונשלוח ספרים ביד הרצים אל כל מדינות המלך, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, צטף ונשים ביום אחד, בשלושה עשר לחודש 12 וחודש אדר ושללם לבוז. בת שגן הכתב להינתן דת בכל מדינה ומדינה, גלו לכל העמים להיות עד יהודים ליום הזה. הרצים יצאו דחופים מדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה, והמלך והמן. ישבו לשתות והעיר שושן הבוכה, ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. ויקרא מרדכי את בגדיו, וילבש שק ואפר, ויצא בתוך העיר, ויזעק זעקה גדולה ומרה. ויבוא עד לפני שער המלך, כי אין לבוא את שער המלך ולבוסה. ומכל מדינה ומדינה מקום אשר דבר המלך ונתו מגיע, אבל גדול ליהודים וצום ובכי ומספד, צק ואפר יוצא לרבים. ותבונה נערות אסתר ויסריסיה, ויגידו לה, ותתחלחל המלכה מאוד, ותשלח בגדים להלביש את מרדכי, להסיר שקו מעליו ולא קיבל. ותקרא אסתר לאתך מסריסי המלך אשר העמיד לבניה, ותצווהו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה. ויצא אתך אל מרדכי אל רחוב העיר אשר לפני שער המלך, ויגד לו מרדכי את כל אשר קראו ואת פרשת הכסף אשר אמר המן. לשקול על גנזי המלך ביהודים לאבדם, ואת פת שגן כתב הדת אשר ניתן בשושן להשמידם, נתן לו להראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה, לבוא אל המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו על עמה. ויבוא עתך ויגד לאסתר את דברי מרדכי, ותאמר אסתר לאתך, ותצווהו אל מרדכי. כל עבדי המלך והמדינות המלך יודעים
אשר כל איש ואישה שיבוא אל המלך אל הרצה הפנימית אשר לא ייקרא אחדתו להמית לבד מאשר יושיט לו המלך את שרבית הזהב וחיה ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה שלא שינגום ויגידו למרדכי את דברי אסתר ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר אל תתמי בן אבישך להימלט בית המלך מכל היהודים אם אחרי שתחרישי בעת הזאת רווח והצלה יעמוד ליהודים במקום אחר ואת ותביך תובדו ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים לילה ויום גם אני ונערותיי הצום כן ובכן אבוא אל המלך אשר לא כדעת וכאשר עבדתי, עבדתי, ויעבור מרדכי, ויעש את ככל אשר ציוותה עליו אסתר, ויהי ביום השלישי, ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית, נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו, ובית המלכות נוכח בטח הבית, ויקירות המלך, את אסתר המלכה עומדת בחצר נושאת חן בעיניו נשאה חן בעיניו ויושת המלך לאסתר את שרבית הזהב אשר בידו ותקרב אסתר ותיגע בראש השרבית ויאמר למלך מלך אסתר המלכה ומה בקשתך עד חצי המלכות וינתן לך ותאמר אסתר אם על המלך תום יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו ויאמר המלך מרו את המן ויבוא אל ביתו,
ויבוא את אוהביו ואת זרש אשתו ויספר להם המן. את כבוד עושרו ורוב בנם ואת כל אשר גידלו המלך ואת אשר נשאו על כל השרים ועבדי המלך ויאמר המן. אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשתה כי עשתה הקים אותי וגם למחה ניקרו לה עם המלך וכל זה איננו שווה לי בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו יעשו עץ גבוה 50 אמה ובבוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי עליו ובוא עם המלך אל המשתה שמח ויתב הדבר לפני המן. ויעשה עץ בלילה הוא נדדה שנת המלך ויאמר להביא את ספר הזיכרונות את דברי הימים ויהיו נקראים לפני המלך. בלילה נדידה שנת המלך ויאמר להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים ויהיו נקראים לפני המלך וימצא קדום אשר יגיד מרדכי על בקתן ותרש שנאסר לפני המלך משומרי הסף אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויאמר המלך מה נעשה יקר וגדולה למרדכי הזה ויאמר הוא נערי המלך משרתיו לא נעשה עם עוד דבר. ויאמר המלך מי בחצר והמן. בא לחצר בית המלך החיצונה למור למלך לקלוט את מרדכי על העץ אשר הכין לו. ויאמר הוא נערי המלך אליו הנה המן. עומד בחצר ויאמר המלך יבוא ויבוא המן. ויאמר לו המלך מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המן בליבו למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני. ויאמר המן המלך איש אשר המלך חפץ ביקרו יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך וסוז אשר רכב עליו המלך ואשר ניתן קד המלכות בראשו ונתון הלבוש והסוז על יד איש משרי המלך הפרטמים והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו והרכיבו על הסוס ברחוב העיר וקראו לפניו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המלך להמן מה
מהר כך את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת והשכל למרדכי יהודי היושב בשער המלך אל תפל דבר מכל אשר דיברת ויקח המן את הלבוש ואת הסוש ואת הסוס והלבש את מרדכי והרכיבו ברחוב העיר ויקרא לפניו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו וישוב מרדכי אל שער המלך ואמר נדחף אל ביתו אבל וחפוי ראש ויספר המן לזרש אשתו ולכל אוהבם את כל אשר קראו ויאמרו לו חכמה וזרש אשתו אם יזרע יהודים מרדכי אשר אכילו תנפול לפניו לא תוכל לו כי נפול תיפול לפניו עוד המדברים עמו וסריסי המלך הגיעו ויבילו להביא את המן אל המשתה אשר עשתה אסתר ויבוא המלך ואמר לשתות עם אסתר המלכה ויאמר המלך לאסתר גם היום השני במשתה היין מה שלתך אסתר המלכה ותינתן לך ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעש ותן אסתר המלכה ותאמר אם מצאתי חן בעיניך המלך ואם על המלך טוב תינתן לי נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי כי נמכרנו אני ועמי להשמיד להרוג ולאבד ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו החרשתי כי אין הצר שווה בנזק המלך ויאמר המלך אחשוורוש ויאמר לאסתר המלכה מי הוא זה? ואיזה הוא אשר מילאו ליבו לעשות כן ותאמר אסתר איש צר ואויב המן הרע הזה והמן מלפני המלך והמלכה והמלך קם בחמתו ממשתה היין אל גינת הביטן והמן עומד לבקש הנפשו מאסתר המלכה כי רק התחלתה אליו הרע מת המלך והמלך שם מגינת הביטל בית המשתה היה אל בית משתה היין והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה ויאמר המלך הגם לכבוש את המלכה עמי בבית הדבר יצא מפי המלך ופני המן ויאמר חרבונה אחד מן הסריסים לפני המלך גם הנה העץ אשר עשה המן למרדכי אשר דיבר טוב על המלך עומד בבית המן גבוה 50 אמה ויאמר המלך תלו עליו ויתלו את המן
אשר הכין למרדכי בחמת המלך שכחה. ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה את בית המן. צורר היהודים הוא מרדכי, בא לפני המלך כי גידה אסתר מעולה. ויסר המלך את הבאתו אשר העביר מהמן. ויתנה למרדכי ותשם אסתר את מרדכי על בית המן. ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך ותיפול לפני רגליו ותרף ותתחנן לו להבהיר את רעת המן. האגגי ואת מחשבתו אשר חישב על היהודים שחשב על היהודים. ויושד המלך לאסתר את שרביט הזהב ותעקום אסתר ותעמוד לפני המלך ותאמר אם על המלך טוב ואם מצאתי חן לפניו וכאשר הדבר לפני המלך וטוב אני בעיניו יקדם להשיב את הספרים מחשבת המן. בין המדעת האגגי אשר כתב לאבד את היהודים אשר בכל מדינות המלך כי איכך אוכל וראיתי ברע אשר ימצא את עמי ואיכך אוכל וראיתי באובדן מולדתי. ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה ולא מרדכי היהודי הנה בית המן. נתתי לאסתר ואותו תלו על העץ על אשר שלח ידו ביהודים ואתם כתבו על היהודים כתוב ביניכם בשם המלך וחיתמו את הבת המלך כי כתב אשר נכתב בשם המלך ונחתום את הבת המלך אין להשיב. ויקראו סופרי המלך בעת ההיא בחודש השלישי וחודש סיוון משלושה ועשרים בו ויכתב ככל אשר ציווה מרדכי ליהודים ולחשדר פנים והפחות ושרי המדינות אשר מודו ועד כוש שבע ועשרים ומאה מדינה מדינה ומדינה ככתבה ועם ועם כלשונו וליהודים ככתבם וכלשונם. ויכתב בשם המלך ויכתוב בשם המלך אחשוורוש ויחתום את הבת המלך וישלח ספרים ביד הרצים וסוסים רוכבי הרכש החשתרנים בנהר המחים אשר נתן המלך ליהודים אשר בכל עיר ועיר להיקהל ולעמוד על נפשם להשמיד ולהרוג, להשמיד, להרוג ולאבד את כל חיל עם ומדינה עצרים אותם טף ונשים ושללם לבוז ביום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש בשלושה עשרה לחודש למסר חודש אדר פצ'גן עקדיו להינתן דת בכל מדינה, בכל מדינה ומדינה גלוי לכל העמים ולהיות ולהיות היהודים עתודים ליום הזה להינקם מאויביהם הרצים רוכבי הרכש החשתרנים יצאו מבועלים ודחופים דבר המלך והדעת ניתנה בשושן הבירה ומרדכי יצא מלפני המלך מלבוש מלכות תכלת וחום ועטרת זהב גדולה בטח עיר בוץ והגמל והעיר שושן צהלה ושמח. ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות חלת וחום ועטרת זהב גדולה ותכריך בוץ וארגמן והעיר שושן
צלה ושמחה. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר. ובכל מדינה ומדינה בכל עיר ועיר, מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, שמחה וששון ליהודים, משתה ויום טוב ורבים מהארץ מתייעדים, כי נפל פחד היהודים עליהם. ומשנים עשר חודש הוא חודש אדר, בשלושה עשר יום בו אשר הגיע דבר המלך ודתו להעשות, ביום אשר סברו אויבי היהודים לשלוט בהם, ונפוכו אשר ישלטו היהודים המה ושונאים, ניקלו היהודים בעריהם מכל מדינות המלך אחשוורוש, לשלוח יד ממקשי רעתם, ואיש לא עמד בפניהם בפניהם, כי נפל פחדם על כל העמים וכל שרי המדינות, וחשדי פנים והפחות, ועושי המלאכה של המלך מנשאים את היהודים, כי נפל פחד מרדכי עליהם, כי גדול מרדכי בבית המלך ושמו הולך בכל המדינות, כי האיש מרדכי הולך וגדול. ויקו היהודים בכל אויביהם מכת חרב והרג ואובדן, ויעשו בשונאיהם כרצונם. ובשושן הבירה ראו היהודים והבית 500 איש, ואת פרשדתה ואת אלפון ואת אספתה ואת פורתה ואת עדליה ואת ערידתה ואת פרמסתה ואת עריסה ואת ערידה ואת פזתה עשרת ולעבר. עשרת בני המן בן עמדת הצורר היהודים הרגו ובביזה לא שלחו את ידם. ביום ההוא במספר הרוגים בשושן הבירה לפני המלך, ויאמר המלך לאסתר המלכה בשושן הבירה, הרגו היהודים והבית 500 איש ואת עשרת בני המן. בשאר מדינות המלך מה עשו מה שאלתך ואינה תנח, ומה בקשתך עוד ותעש. ותאמר אסתר אם על המלך טוב, יינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדעת היום ואת עשרת בני המן. יתלו על העץ ויאמר המלך לעשות כן, ותינתן דת בשושן ואת עשרת בני המן. תלו ויגלו אשר בשושן גם היום 14 לחודש אדר, ויהרגו בשושן 300 איש ובביזה לא שלחו את ידם. ושאר היהודים אשר במדינות המלך ניקלו ועמוד הנפשם ונוח מאויביהם והרוג בשונאיהם 75 אלף ובביזה לא שלחו את ידם. היום 13 לחודש אדר ונוער 14 בו, ועשו אותו יום משתה ושמחה. והיהודים אשר בשושן ניקלו ב13 בו וב14 בו, ונוח ב15 בו, ועשו אותו יום משתה ושמחה. על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות עושים את יום 14 לחודש אדר שמחה ומשתה ויום טוב ומשלוח מנות איש לרעהו. ויכתוב מרדכי את הדברים האלה וישלח ספרים אל כל היהודים אשר מדינות המלך אחשוורוש הקרובים והרחוקים, לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר ואת יום 15 בו בכל שנה ושנה. קיימים אשר
אשר נחו בהם היהודים מאויביהם, והחודש אשר נפח להם מהגון לשמחה ומאבל ליום טוב, לעשות אותם ימי משתה ושמחה, ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים. וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות ואת אשר כתב מרדכי עליהם, כי המן בין המדת הגגי צורר כל היהודים, חישב על היהודים לאבדם, ופלפול הוא הגורל לאומם ולאבדם. ובבוא לפני המלך אמר עם הספר ישום מחשבתו הרע, אשר חישב על היהודים, חשב על היהודים על ראשו, ותלו אותו ואת בניו על העץ. על כן קראו לימים האלה פורים, על שם הפור, על כן על כל דברי האיגרת הזאת, ומה ראו על ככה ומה הגיע עליהם, כמו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם ועל כל הנלווים עליהם, ולא יבוא להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה. והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור, משפחה ומשפחה, מדינה ומדינה, ועיר ועיר, וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף מזרם. ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי יהודית כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית, וישלח ספרים אל כל היהודים אל 27 מהמדינה, מלכות אחשוורוש, דברי שלום ואמת, לקיים את ימי הפורים האלה בזמנם, כאשר קיים עליהם מרדכי יהודי ואסתר הנפשה ואסתר המלכה, וכאשר קימו על נפשם ועל זרם דברי הצומות וזעקתם. ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתב בספר. וישם המלך אחשוורוש מעשה על הארץ ויהיה הים, וכל מעשה תוקפו וגבורתו ופרשת גדולת מרדכי אשר גידלו המלך, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס. עם מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול היהודי ורצוי לרוב אחד ראש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו. כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול היהודים ורצוי לרוב אחיו, דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, האל הרב את ריבנו ודן את דיננו ונוקם את נקמתנו ומשלם גמול לכל אויבי נפשנו ונפרע לנו מצרינו. ברוך אתה אדוני הנפרע לעמו ישראל מכל צריהם, האל המושיע.